קלף? לא, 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 אני לא מתקרב לקלפים, אני הבטחתי לאשתי, אני הפסדתי חצי בית בבורסה, אני לא רוצה את החצי השני. לא, לא, אתה רק תבחר קלף ואני אגלה אותו. למי תגלה? אני אגלה לך, תיקח קלף, אני יודע איזה קלף בחרת, בבקשה. אה, באמת? אני אבחר ואתה תקשיב גדול, כוסה. כך. איזה קלף שאני רוצה? כן. איזה צבע שאני רוצה? כן, כן, כן. איזה צורה, איזה מספר? איזה שאתה רוצה, בבקשה. בסדר? אוקיי. 8 פיק, ידעת? אתה לא מגלה לי, אני מגלה לך. אה, אתה... בואי נע, זה גדול. בבקשה. הבנתי, זה קצת גדול איך שעשית מה... בבקשה. גדול, גדול. אוקיי, אז אני בוחר את הקלף. איזה שאתה רוצה, כן, כך. אני בוחר? אוקיי. בסדר? תראה אותו, בבקשה. נראות אותו, בבקשה. אל תציץ, אל תציץ. לא לציץ. קח את הקלפים. בסדר? כן. ו? תערבב. תערבב, אוקיי. תן לי. בסדר? שים לב. שקלק. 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 גדול איך שעשית. זה הקלף. זה הקלף? אני לא יודע. מה זאת אומרת? אני לא הסתכלתי בקלף, שאתה, אתה לא אמרת, אתה לא... תראה, תבחר קלף... אולי לא מתאים פשוט לדבר... לא, לא, אתה נהדר, תבחר קלף ותסתכל בו. אה, מקדימה? כן, מקדימה, מאחורה זה אותו דבר כולם. אוי, זה יופי, באר, באמת. הבנת? זה כן, אני קצת גדול עכשיו. ומצוין, תיקח. אוקיי, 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 עכשיו אני, זה יעבוד עכשיו. אוקיי, אני בוחר קלף. אוקיי. כן, תסתכל בו. מקדימה, בטח. יופי, תראה אותו לכולם. לכולם, אוקיי. תציץ. לא מציץ. רוצה? קח את החבילה, תגיד לי שאתה מוכן. אוקיי. מוכן? אני מוכן, עכשיו זה יצליח. שים לב. כן. שחליק שלק. שחליק שלק. שלוק שלק. ו... תחזרת את הקלף לחבילה? איישה! אתה מצטער, אני פשוט, תשמע, אני לא מתאים לדבר, תשמע, גדול לך. תבחר קלף. קלף, בטח זה קלף. איזה שאתה רוצה. לא שאני רוצה, מה זאת אומרת? תסתכל עליו מקדימה. מקדימה, מאחורה, כולם אותו דבר, אתה יודע. תראה אותו לקהל. לקהל, גדול לך שעשית. תזכור אותו. תזכור בראש. תחזיר אותו לחבילה. זה חפיסה, זה שמבלבל אותי, שתקלו. חפיסה. חפיסה, אוקיי. זה מה שמבלבל. אוקיי, תרגע. אני רגוע. מקדימה. מקדימה, מאחורה כולם אותו דבר. גדול עכשיו. אוקיי. להראות אותו... תזכור אותו. אוקיי. תראה אותו. אוקיי, אל תציץ. זה אני יודע. כך, תשים אותו בחפיסה. חפיסה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, עכשיו אני... זהו, גמרנו. עכשיו אני יכול להרבב. זה אני עושה טוב. שים לב, שקליק שלק. שקליק שלק. שלק. זה הקלף. לא. זה הקלף שבחרת. לא, זה נדמה לי, לא, לא. זה הקלף. זה לא הקלף, הנה, נכון? זה לא הקלף. זה לא, הנה, הנה. באמת, תשמע, תשמע. לא, זה לא הקלף. זה לא הקלף. תשמע, אני מביא לך נחס. זה יותר טוב שאני אשאר במקום אחר, בשביל מה אשתי אמרה לי, לא לעשות... תראה, אני עשיתי את זה 400 פעם, 20 שנה, אבל האם... זה בדיוק מה שאני אומר, שאני פשוט לא מתאים. אתה יודע מה, אני פשוט אלך, והכל יהיה בסדר. לא, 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 לא. קח את הבלונים. את הבלונים, אני אקח בטח. בטח אני אקח את הבלונים, שום בעיה. אוקיי. עכשיו ככה. מה? תבחר בלון. אני לא טוב בלבחור, אולי תבחר אתה. אדום! אדום. אני אספור עד 3. זה ורוד. זה ורוד, ורוד! ורוד. ב3 אני יורה, והבלון מתפוצץ והקלף מופיע. גדול. אחת. 2. איי! אל תזוז! זה עוזר אני, יש לך משפחה. אחת. הצהוב. 2. אני אמרתי לך לא לזוז. תירה בי! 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 תירה! תירה! אני אומר לך תירה! אחת! אחת! שתיים! שתיים! זה הקלף? כן. גרגיוס תורה, כופר! גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים. אוי לי, בידה פאק, אני כל כך פחדתי, אני חושב שאתה הולך להרוג אותו ברצינות. כן, הוא באמת, אם הוא לא יוריד לי את זה, אז אתה יכול להוריד לי את זה? לא, לא, לא.